שמתי לב שיש נקודות שממש ניתן להוכיח לפי חוקי הטבע שלמעשה טועים בהם. אני אתן לך דוגמה, אני אלך איתך לדוגמאות יומיומיות למשל, אוקיי? אתה רואה שיש לנו פירות, נכון? הפירות האלו אין להם מערכת עצבים, לא צריך לשרוף, לא צריך לגרום נזק סביבתי, גזי חמה, חום, סכנה, נכון? אתה לוקח את הפרי, מקלף אותו, מריח נעים, הוא טעים לך, נכון? אוקיי. מה לדעתך ריבונו של עולם רוצה להגיד לנו בחוק הזה, שהפירות טעימים לנו? כן, מה אתה אומר? אני רוצה לשמוע, אם אנחנו כולנו בני אדם, הלוגיקה בעולם אמורה להישמע לכולנו אותו דבר. אז לפי דעתך, מה לדעתך הוא בא להגיד לנו? לאכול את הפירות או לא לאכול אותם? אני מביא לך את הנקודות שמהם הגעתי למסקנות. מעניין אותי אם גם אתה תוכל להגיע לאותה מסקנה. מעניין אותי, אוקיי? אז במקום להגיד את המסקנה, אני אומר לך את הנקודות. כשאתה לוקח פרי, אתה רואה שכשאתה בא לקטוף אותו, הוא לא בורח ממך, אוקיי? כשאתה לועס אותו, הוא לא... אין לו יכולות תגובה עכשיו של לבכות או משהו כזה, כי הוא פשוט לא זקוק לזה. אתה רואה? אין לו מערכת עצבים. והוא טעים לך. מה אתה מבין מכל החוקים האלו, שהוא ראוי לאכילה או לא ראוי לאכילה? אוקיי. מה אתה אומר? ראוי לאכילה. כן, לא, זה נשמע שזה ראוי לאכילה, אבל אני כן... אוקיי, ראוי לאכילה, יפה. אחרי זה אנחנו רואים אנשים שלוקחים למשל חיות, שאם הוא בא ורודף אחריה, היא מבינה שמדובר פה בסכנה לחיים שלה, ולכן היא בורחת. אז אנחנו יכולים להבין מזה שגם בה ולא רק בנו אלוהים טבע בהם רצון לחיות. עכשיו תגיד לי, האם לפי דעתך אנחנו יכולים להבין מחוקי הטבע האלו שהסגרתי עכשיו שחיות ראויות לאכילה או לא ראויות לאכילה? אוקיי, אם אתה לא מסכים איתי, בגלל זה אתה רואה שאני לא אומר את המסקנות. אם אתה לא מסכים איתי, אז כדי שאני אשתכנע, אתה תצטרך לתת הוכחות מחוקים שרק אלוהים יכל לקבוע אותם. זאת אומרת, רק מחוקי הטבע. כי אם אתה תבוא לי מתוך אמונות, אני נולדתי כבר לתוך אמונות, אוקיי? נולדתי למשפחה דתייה, הבנתי שיש להם בגים, הבנתי שיש להם נקודות שהם טועים בהם. כי אם הוא מעדיף להאמין לדבר כתוב על פני חוקי טבע שברור כשמש שרק אלוהים יכל לקבוע אותם, זה סוג של בג, אוקיי? הוא מאמין שהוא עושה את רצון הבורא כאשר הוא אחד הפושעים הכי גדולים בעולם. עכשיו, אם אתה גבר שיודע למדת הגמרא וכל זה פלפולים, זה חלק מהדם שלך, בוא תלמד אותי. אם אתה תצליח להוכיח אחרת מחוקי הטבע, בבקשה, אני אשתכנע. אבל מחוקי הטבע, לא משום חוק אחר, לא מתוך אמונות. אתה יכול לתת להגיד עוד דוגמה, נגיד, דוגמה משבת, נגיד, יודע מה, אני אזרום איתך למרות שאתה לא משתף פעולה.